אני אימא לשני ילדים עם צרכים מיוחדים, וכשהמשפחה שלך נראית אחרת, גם הזוגיות משתנה, התקשורת, השגרה, העומס הרגשי, הכל עובר טלטלה. הייתי צריכה ללמוד לא רק איך להיות אימא, אלא איך להיות אימא לילדים מיוחדים שכאלו, איך להיות בת זוג ושותפה יציבה, וזה מה שהוביל אותי למסע שלי. למדתי, חקרתי, התמחיתי, והיום כשאני עם ניסיון של יותר מ10,000 שעות ייעוץ, וליוויתי יחידים, זוגות, משפחות, בדיוק ברגעים האלו, כשהלב מוצף והראש מחפש תשובות, אני לא רק מסייעת, אני באמת שם. כי גם אני הייתי שם, בקשיים, בלילות ללא שינה, ברגעים של תסכול ושתיקות זוגיות. אני יודעת איך זה מרגיש כשהלב מלא אהבה, אבל אין לך מושג איך ממשיכים. אני דנה, ואחרי שנים של התמודדות, לימודים וליווי של אלפי יחידים, זוגות ומשפחות, זו לא רק העבודה שלי, אלא ממש השליחות שלי. לעזור לכם במערכות היחסים השונות בחייכם, גם כשנדמה שאין דרך אחרת. השאירו פרטים ויחד נצעד פסיעה למקום החדש.